שבת בבוקר, יום יפה. אמא שותה המון קפה. אפשר ללכת לירקון ולשוט שם בסירה. או לטייל לתוך החול ולשוט בחזרה. קראתי לכם את כלי הנשק, נכון? את הרובה, את המאג, את ה-05, מקלעים, נכון? מרגמה, הסברת לכם מה זה רימון. זה פעם ראשונה שלך במקום הזה? ואתה אוהב את המקום? יש לנו כאן את המרכבה שהיא תפארת המדינה שלנו. ומה הבעיה? בצבא בחיל גבעתי, בעורב. הוא היה בגבעתי? כן. ומה אתה רוצה להיות? גם, להמשיך אותו. אני חושבת שאני אהיה חיילת קרבית. כן? אז אתה רוצה להיות תותחן שתהיה גדול? אתה רוצה להיות בתותחנים? כן. ואיפה אתה רוצה להיות? בחיל האוויר, לראות טילים מהאוויר. מה את עניין? שאני הורגת אנשים. הם מסורים והם לובשים מדים בצבע חום עם ירוק. מה? ערבים. אני מדמיין שכל פעם אני רואה מולי, ערבי מת, זה ממש שמח אותי כבר יותר. ערבים שרוצים אחריי, שרוצים להרוג אותי. באת לטנק, יורה בכולם, טק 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 טק, הורגת את כולם? איך הרגש? הרגשתי מאושרת. איפה בצבא היית רוצה לשרת? בצפון, בשטחים, בעזה, ביהודה ושומרון? לבנון, הייתי הכי רוצה בלבנון. איפה היית רוצה להילחם? בעזה. אבל עכשיו החזרנו את לבנון, אז אין לנו מלחמה בלבנון. לא נורא, נחזיר אותם לשם עוד פעם. אתה מקווה שעד שאתה תהיה חייל, תהיה לנו מלחמה כבר עם לבנון עוד פעם? כן. מה נראה לך הנשק שאיתו אפשר להרוג הכי הרבה? המרכבה סימן 4. זה טנק תוצרת הארץ קודם כל, אחד הטנק מהטובים בעולם. יצא כולה לפני שנתיים. וכמה אנשים אתה חושב שאתה תצליח להרוג שתהיה חייל? 85. يواجه نظام التعليم في إسرائيل تحديات كبرى، تحديات تفرضها تحولات عالمية وإقليمية، وسواء طال الزمن أو قصر سيجد نظام التعليم الإسرائيلي نفسه أمام حائط مسدود.